רציתי כאן רק לפתוח בפניכם את תיבת הדו-שיח של הערת שוליים, היא נמצא פה למטה. יש לכם אפשרות להכניס הערת שוליים או הערת סיום, ובכל אחד את האפשרויות שלו, או בתחתית העמוד או מתחת הטקסט. יש כאן הערת סיום בסוף המסמך או בסוף המקטע, באפשרותכם. אתם יכולים להמיר הערת שוליים להערת סיום. שימו לב, המרה. וכאן יש המר את כל הערות השוליים להערות סיום, או את כל השילום להערת שוליים. החלף בין זה לזה. אז בואו נמיר את השוליים לסיום, אישור. תנו לו כרגע לרוץ, רק לפני זה אני יכול גם לתת איזה תבנית יש למספר. רואים כאן כל מיני שיטות. רומי, עברית, א' ב' וכן הלאה. מאיזה מספר אתה רוצה להתחיל? מה שיטת המספור? האם מחדש? כל קטע או רציף? וכן הלאה. אז בואו תרביץ את זה על כל המסמך, קדימה צל הדרך. אז היו לנו מספר הערות, ושימו לב, כל הערות כרגע הפכו להיות הערות סיום. כי קצת יכול להיות בלגן, הערת סיום, הערת שוליים וכו'. ואז בסדרה א' ב' ג' ד', כל הערות במכה אחת, ואני יכול כאן, הערת הערה, לראות מעניינים. אם אני עומד כאן על הערה מספר ד', אני יכול לראות הצג הערות, ואני חוזר לאותה הערה ד', לראות על מה אני מדבר, וככה אני יכול לקרוא את כל המסמך. אז גם הקטע של ההמרה הוא קטע חשוב, הקטע שעושה לכם סדר, ואחידות במסמך כולו.